שלום, אני גילי. ראשית אני רוצה לברך את יאיר על הפרסום של הגיליון 60, באמת כל הכבוד, זה לא מובן מאליו. יישר כוח, שיהיה בהצלחה. שתי דברים מה להגיד, אבל נתמקד בשיר, עמוד 28, שיר אהבה, למרות שהוספתי לו עוד כותרת, זה לא פה, מעל העיר. טוב, שיר אהבה. אנחנו ממריאים, מסתחררים מעל מדיח הכלים, מרחפים בין ערימות הכבשים. תודה לאל שהכיור הריק מתמלא, אני לוחש לחרש, פתחי את המזווה. אוצרות הבית מסתתרים בין צנצנות החמוצים. אנחנו עפים מעוותים, מעל סיר, בתוך העיר, מערבבים את קדרת יומנו, כורכים את גורלנו, בתיק אוכל מצויר. אורו הדק של המקרר, מאיר את חיוכך, רוח טובה מנשבת.